איזה תספורת. גשר על הנער קוואי הקטן שלי. אתי, תגידי כמה מילים למצלמה מותק. מה שאת רוצה, מה שבא לך. אנחנו נמצאים בגני המלכה המדהימים, שזה פרויקט של המלכה לתת תעסוקה לאנשים במקום לגדל סמים. וואו. זה לא נותן להם את כל הפתרון, כי בסמים הם מרוויחים יותר כסף. כן. אבל זה נותן איזשהו פתרון, ויש עוד מקום לתיירים להגיע. זה מאוד יפה. המלכה עשירה? אבל הם לא מחזיקים את הכספים בארץ, נכון? בחול, בשוויץ וכאלה. כי אם הם מורידים אותם מהמלכות, הם ישר נעלמים. נכון. טוב, אז אני... אם הראש נשאר על הכתפיים. נכון. אם דאש לא עשה להם מה שנקרא תספורת. תודה, אתי. אני רוצה להגיד לך, אתי, שאת מדריכה נפלאה. אני מרגיש מאוד מאוד כיף. והביקורת לקוח סמוי שהוא לא סמוי, הביקורת שאני ממשיך לעשות מתחילת הטיול לגוליבר היא פשוט 10, ובסוף הטיול ההפרש היחידי שיכול להיות לדעתי זה יכול שנעלה לציון 11. כרגע אנחנו על 10 ותמשיכו ככה. תודה רבה.